שבת, שבת האחרונה של השנה, וצריך להיזהר בה מאוד. וכתב הגאון חידה בשם הראשונים על הפסוק ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו, ושבת ושבת, כלומר עיקר התשובה בשבת האחרונה של השנה, שאז האדם יכול לכפר על כל שבתות השנה בשבת הזאת. יש שאמרו בשם רבנו ארי דברים לא מדויקים. רבנו ארי דיבר על עשרת ימי תשובה, ואמר כך, שמי שבעשרת ימי תשובה, באיזה יום מהימים, כגון יום ראשון של עשרת ימי תשובה, יעשה תשובה כהוגן ויתענה, יתכפר לו כל הימים, כל ימי ראשון של כל השנה שעברה וגם השנים שעברו. יום שני כנגד יום שני. אז יום ראשון אנחנו נתענים, זה תענית צום גדליה. וכן על זה הדרך. עד שהוא אומר ביום השביעי, אז מתענה ביום הכיפורים, מכפר את כל הימים שעברו מיום שנברא ועד עתה. זה עשרת ימי תשובה. אבל השבת הזאת יש לה סגולה מיוחדת, מכיוון שהיא חותמת את שבתות השנה, יש לה מעלה. וחיברו את הפרשיות ניצבים ואילך. לפעמים זה לא מחובר. למה זה לא מחובר? כשיש שבת נוספת. דוגמה, השנה הבאה עלינו לטובה. ראש השנה בשבת, ואחרי ראש השנה יהיה שבת אחת, שבת תשובה, אז יקראו בה האזינו, זה בעוד שתי שבתות. אחריה יבוא חג הסוכות, אז שיוצא בשבת, אז אין לנו שבת בין יום הכיפורים לבין יום חג הסוכות. כשיש שבת באמצע, אז עושים גם, עושים האזינו אחרי כיפור, ולפני יום הכיפורים קוראים וילך. אבל השנה, כמו רוב השנים, יצא ניצבים וילך ביחד. והפסוק מתחיל, אתם ניצבים היום כולכם לפני אדוני אלוהיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל. למעשה הפרשה מדברת על יום ראש השנה, הפסוק הראשון הזה. למה? רב חידה כותב, ניצבים, לשון נטועים. יש כמה פירושים בניצבים. פירוש אחד, לשון של ניצב ומלך. אנחנו בני מלכים. אז הוא בא לעודד אותנו לקראת יום הדין, שאנחנו בניו של הקדוש ברוך הוא, הוא שמח בנו. אמרו במדרש, משל, אחד מלך גדול שהיה לו בן יחיד, והגיע יום הנישואין של הבן, והמלך שמח על הנישואין האלה שמחה עצומה. והיו לו שני אחים למלך, ושלח איגרות הזמנה לשני אחיו שגרים שניהם בעיר אחרת. אחד מהם היה עשיר גדול, והשני עני מרוד מסכן ובעל ילדים. וכתב להם שיתכוננו ויבוא ביום פלוני, בשעה פלונית, יבוא אצלו לארמון, והם מוזמנים כל השבוע אצלו. העשיר זה הלך, הכין, קנה, מה לא עשה, צייר את הבית שלו, סייד, קנה ציוד, קנה כל חדש, מכונית א' 20-22 קנה, משהו מיוחד. והחליף את כל הבגדים שלו, של אשתו, ילדם, וקנה עוד מתנות, וכל מיני מגדנות עשו, והכין את עצמו חודש ימים לקראת החתונה. אבל העני מסכן, לא היה. אז הלך העשיר לשאול את העני, מה מצבו, אם הוא מתכונן? אמר לו, אין לי שום בעיה, לוקח את הבגדים של שבת, מבריש אותם, לובש, מקבעת של שבת, מבריש אותה, לובש אותה, נעליים חוץ מכם,
צחצח אותם, ואז ילך לחתונה, הוא לא צריך הרבה הכנות, שעה אחת מספיקה לו. אבל הוא הכין, חודש הכין, והלכו לבית המלך אל החתונה. והמלך שמח על העני הרבה יותר מהעשיר. הוא אומר כך, עם ישראל ואומות העולם. אומות העולם, בלי הכסף, בלי הזהב. הם חושבים זה שלהם, וברגע אחד את הכל מאבדים. באה הקורונה ואיבדה את הכל. אז הם מכינים את עצמם, גם כן נידונים בראש השנה. אבל הם מתי נידונים? מה אומרת בלילה? שנאמר לעשות משפט עבדו, משפט עמו ישראל, דבר יום ביומו. יום ביומו, יום ראשון ויום שני. ביום אנחנו נידונים. אבל הם בלילה. הם, אין להם מצוות, מה יש להם? ולמה בלילה אותם הוא דן? ככה מדרש אומר. מדרש אומר, בלילה הם ישנים, אין להם עוונות. אז לפחות הוא עוד מרחם עליהם, כי הם מעשי אדם. אז הוא דן אותם בלילה. אבל אותנו הוא דן ביום. כי הוא יודע שביום כולנו הולכים בתי הכנסת, בתי המדרש. פללו שבעזרת השם נוכל להתפלל בתוך בית הכנסת בראש השנה, ולקיים כל המצוות כהלכה בתוך בית השם, בחצרות אלוהינו יפריחו, ולא בחצרות או במבואות או בכל מיני מקומות אחרים. אז ישראל, יש להם הכל מוכן, מביאים שופר ועשו סליחות 30 יום קודם, התכוננו, אין להם הרבה מה להכין. ומעשים טובים. ולמה דן אותם ביום? המדרש אומר, מפני שעושים מצוות ביום. רוב המצוות, למשל שופר, זה ביום, ציצית, ביום. תשובה, עיקרה ביום, לכן זה הדרך. אז מקבל אותנו הקדוש ברוך הוא בשמחה רבה. לכן אמר, אתם ניצבים היום כולכם. לפי הפירוש של רב חידה שביאר, ניצבים לשון נטיעות, כמו נטיעה שנטועה באדמה והיא זקופה, אז אתם ניצבים. מאיפה לקח את זה הרב חידה? שאנו המפרשים, מאיפה? מצאו שהוא העתיק את אונקלוס הגר. אונקלוס היה תלמידו של רבי אליעזר הגדול, והרבה פירושים אנחנו נוכל למצוא דרשות וגם פשטים בפסוק אצל אונקלוס. הוא תרגם אתון כימין, זה גם מעין נטיעות. כימין זאת אומרת אנחנו ניצבים, לא חס ושלום, לא ניפול ולא ניקשן, לא ניקלם לעולם ועד. אז אתם כימין, יומא דן כול לכון קודם אדוני לאחון, כך מפרש אונקלוס. אבל הרב חידה, אז מאיפה הביא נטיעה? או אונקלוס לא כתב נטיעות, כימין, אפשר להסביר עמודים, אפשר להסביר כל מיני פירושים נוספים. לא רק נטיעה של העץ, אלא הוא הלך אחרי אונקלוס אצל אברהם אבינו עליו השלום, זכותו תגן עלינו. אנחנו צריכים את אברהם כעת בימים נוראים. אברהם, יצחק, יעקב, שיתפללו עלינו, שתהיה שנה טובה. אז של אברהם כתוב, הייתה אשל בבאר שבע, נכון? ככה אנחנו אומרים כל בוקר, אחרי פרשת העקדה. אז אברהם, וישב אברהם בבאר שבע, אבל שם הייתה אשל, תרגם אונקלוס, הוא ציב נציבין בבאר שבע. זאת אומרת, אברהם אבינו נטע נטיעות. אשל מסביר אונקלוס פשט, עשה נטיעות אברהם אבינו עליו השלום. מי זה הנטיעות? זה אנחנו. הרי יש לקדוש ברוך הוא, ככה הגמרא שואלת, יש לו בגן העדן אילנות, כל מיני פירות, כל מיני, כמו שכתוב בתורה, והייתה אדמה אלוהים גן בעדן מקדם גן, יש בו נטיעות שונות. וישם שם את האדם, ויאמר, מכל פרי עץ הגן, הכל תאכל. מעץ הדעת, טוב ורע אותו, השם לא תאכל ממנו.
מה הגן? מה יש בגן? נטיעות. מה זה הנטיעות? הוא צריך פירות הקדוש ברוך הוא. אלא זה אנחנו נשמות של ישראל נקראים נטיעות. אז תאר לך שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כבר היה שם בגן עדן נטיעה, אברהם אבינו, יצחק, יעקב, משה רבנו, אהרון הכהן, שמואל הרמתי, אלי הכהן. וכאן זה הדרך, לא קוראים אנחנו בסליחות, דניאל פנחס בשיטים, ליהושע בגלגל, וצדיקים בכל דור ודור. כל התנאים, האמוראים, כולם, הנשמות שלהם היו נטועות בגן עדן. וזה הגן של הקדוש ברוך הוא, שהוא גן והוא נהנה שם. כך כתוב בזוהר הקדוש, שמה הוא עושה בלילה הקדוש ברוך הוא? מסתובב בגן עדן ונהנה מדברי התורה, מהאורות, מהיופי, מהמצוות והמעשים טובים של הנטיעות שיש לו. כמו אדם שהוא בעל בית, בעל מסחר גדול ויש לו פרדסים, לפעמים הוא רוצה איך לראות את הפרדסים שלו, איך הם נראים. זה פרדסים מגוונים, כל עץ זה משהו אחר. אז הקדוש ברוך הוא אותו דבר. היושבת בגנים, חברים מקשיבים לקולך השמיני, נהנה מהצדיקים כל יום ויום, מטייל שם בגן עדן, ונהנה מהנשמות של הצדיקים. אז לכן אמר, והייתה אשל, אתם ניצבים, אנחנו לשון נטיעות של הקדוש ברוך הוא. וכל אחד מאיתנו יכול להיות נטיעה טובה, לזלזל לאדם בעצמו. אפילו אדם פשוט שביהודים, הקדוש ברוך הוא שמח בו, מתענג בו, מתהלל בו, משתבח בו. בסוד, תנו עוז, כך כותב רבנו הארי, תנו עוז אלוהים על ישראל גאוותו, שאיזה יהודי מתפלל או עושה איזה מצווה, אומר לכל השרים בגן עדן, לכל המלאכים, בואו תראו איזה בן יש לי כאן בעולם, בואו תשמחו בו. אז גורם לקדוש ברוך הוא שמחה גדולה. לכן אמר, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוהיכם. עכשיו שאלו, למה אמר המילה כולכם? כבר אמר אתם ניצבים היום. מה העניין במילה כולכם? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ולכאורה זה מיותר. אבל האמת זה שאין עוד בתורה מיותרת. אתם ניצבים היום כולכם, הכוונה כולכם, זה בא לרמוז, כהנים, לוויים, ישראלים, כולם יחד, ודין ערבות. הוא בא פה לומר לנו שאתם, כל ישראל, ערבים זה לזה, מה פירוש? צריך להביא את זה בחשבון רבותיי. אנחנו שהולכים להתפלל בראש השנה, וגם ביום רגיל, יום-יום, כל התפילה, אם תסתכל, היא כתובה בלשון רבים. אתה חונן לאדם דעת, מלמד לאנוש בינה, וחוננו מאיתך. מי לחונן? חונני, היה צריך לומר, לא. חוננו, אני מתפלל על כל היהודים בעולם שיקבלו חוכמה, בינה ודעת. השיבנו, אבינו לתורתך. אני לא מתפלל רק על עצמי, מתפלל על כל היהודים בעולם, שכולם ישובו בתשובה. סלח לנו, אני מבקש סליחה בשביל כולם. וכן זה הלך, ראינה בעוניינו, כמה יהודים יש בצער בכל העולם, מה שאני יודע, מה שאני לא יודע, מה שאני רואה, מה שאני לא רואה, מכיר, לא מכיר, על כולם אני צריך להתפלל. אותו הדבר רפאנו, אני מבקש רפואה בעד כל החולים של ישראל, לא רק על עצמו. אז כל התפילה, אם נתבונן, היא כולה כתובה בלשון רבים שאנחנו מתפללים על כולם. אותו הדבר ביום ראש השנה. כל מה שאנחנו מבקשים, תראה איזה תפילות, איזה מילים. ובכן הראשון, איך אנחנו מתחילים, ובכן הראשון, נו? מי זוכר? התקדש שמך אדוני אלוהינו על ישראל עמך. מבקשים על כל עם ישראל, אחר כך, ובכן תן פחדך, זה גם על האומות, ואימתך על כל מה שבראת, לראוך כל המעשים,
ישתעבו לפניך כל הברואים, ויעשו כולם אגודה אחת לעשות רצונך בלבב שלם. הנה אנחנו מבקשים על כל העולם ביום ראש השנה. ואותו הדבר, המשך, כל ההמשך, מברכים את הקדוש ברוך הוא, מודים לו, קדשתם ממצוותיך, כאבתם וכן עבודתיך, שמה הגדול והקדוש עלינו קראת, וכן אז זה הדרך. אז כמה אדם צריך לבקש בעד כולם. אז ביום ראש השנה וכיפור, זה לא רק לנו אישית, כל אחד לעצמו אישית, אלא לכל ישראל, הוא מתפלל על כל עם ישראל כולם. לכן, תראה רבנו הארי, בלשון של השם יחוד שהוא תיקן, הוא ייסד את זה על פי הזוהר. הזוהר כך כתב, שלפני התפילה וכן לפני כל מצווה, יאחד שמו של הקדוש ברוך הוא, ויכוון שאני מקיים את התפילה הזאת, מתפלל אותה בשביל, בשם כל ישראל. אני לא מתפלל לא בעד זה ולא בעד זה, ובעד כולם. לעשות נחת רוח לעוצרנו, ולעשות רצון בוראנו. אז זה התפילה עושה רושם גדול בשמיים, שהוא עושה אותה בשביל כולם. לכן אמר כולכם. כלומר, בא ללמד אותנו כאן שיש דין ערבות. מה זה ערבות? נגיד, יש יהודים שלא עלינו לא מתפללים, אבל הם שותפים בתפילות שלנו ויוצאים את החובה בתפילה שלי. לא שמותר לו לסמוך על זה, אבל בדיעבד הוא לא התפלל. אז מה? בואלה, זה מרעיש לי נורא. מה, יש פה משהו? בוא תחבר, תסגור אותו. סליחה, אני לא שומע, מחריש לי את האוזניים. לא, זה לא הוא. זה לא הוא, זה לא הוא. אז תחבר אותו, חבר אותו. הוא בא מנן איזה רעש. שזה אני לא שומע אותו. יש שרה במפגינים בבלפור, אני יכול לחבר עליהם? מה יש לי? מפגינים בבלפור, אני יכול לחבר עליהם? אלה לא יהודים, ערב רב. מה קרה לך? הם לא רוצים להכיר את הקדוש ברוך הוא. מה? מחללים שבת בפרהסיה, בזדון, שונאים את התורה, שונאים את רודפים את המצוות. מה, יש להם איזה תקנה אלה? בר מינן. הם והבגץ וכולם, יחדיו יסופו נאום השם. אז אם כן, בואו נחזור לענייננו. עכשיו, הוא אומר, כולכם יש דין ערבות. מה נכנס פה ערבות? אז המפרשים אומרים כך, שבשעה שעשו את העגל, אז התבטל דין ערבות. למה? אם חס ושלום היה בשעת העגל ערבות, כל ישראל ערבים זה לזה, לא היה נשאר יהודי אחד בעולם בחיים. חס ושלום. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוא ניתק, כמו שאמרת, אלה שנמצאים שם, במקום ההוא, בכיכרות. אז אלה הם אנשים אחרים, אנחנו משהו אחר, אנחנו לא שייכים להם, לא מזדהים איתם. אז גם בעגל ככה היה, ערב רב עשו את העגל, ואנחנו לא עשינו. עכשיו, כשנגמרו 40 שנה שהיו בה, מתי אמר את זה משה רבנו? ביום האחרון שלו, לפני שנפטר. אז הוא אומר, ביום שישי לחודש אדר, הוא נפטר בשבעה באדר, ביום קודם. אתם ניצבים היום כולכם לפני אדוני אלוהיכם, אשריכם שבטיכם, הוא אומר להם, תדעו כולכם בדין ערבות. מהיום תדעו שיש ערבות. מה נפקא מינה מערבות? יש כמה דברים, גם רווח, וגם, יש בזה גם הפסד. רווח, אני מרוויח, אם יש איזה יהודי כעת, בסוף העולם, יושב ולומד תורה, ולומד תורה בדוחק, בצער, עם כאבים, עם מיסורים, והוא לומד תורה, כולנו שותפים בתורה שלו. אפילו שאנחנו לא עוזרים לו, אבל כל ישראל ערבים זה לזה. אחרי זה, אבל גם בעוונות, שאיזה יהודי בסוף העולם עושה עבירה, גם כן אנחנו ערבים לו. ומה יוצא מדין ערבות? יש נפקא מינה גדולה להלכה. איך מועיל, כך שואלים כל הפוסקים, איך מועיל, הרי אנחנו בכניסת שבת,
אחרי תפילת ערבית צריכים לעשות קידוש, שנאמר, איך כתוב בפסוק, זכור את יום השבת לקדשו. דרשו רבותינו, זוכרהו בדברים הנאמרים על היין. מה הקשר דברים על היין? זאת אומרת, יש פסוק אחר, אומר, זכרו כיין לבנון. זכרו כיין לבנון. אז אני צריך לזכור את יום השבת על ידי כוס יין או מיץ ענבים, בכניסתו וגם ביציאתו. אתה צריך לקחת, לשמוע קידוש או הבדלה. עכשיו, לא כל אחד עושה קידוש. האבא עושה קידוש. לפעמים יש 300 איש בסעודה, 3,000 איש, כן ירבו. ויש אחד, יש לו קול גבוה, עומד, לוקח כוס יין, ועושה קידוש, ומוציא את כולם מדי חובה. איך אנחנו יוצאים מדי חובה בקידוש שלו? מדין ערבות. כל ישראל הערבים זה לזה, אבל אני שומע אותו. אם הוא במדינה אחרת ואני, זה לא שווה. אבל אני נמצא איתו, מה? היה משתות מהיין שאתם... לא, זה רק חיבוב מצווה. מה ששותה מהיין, חיבוב מצווה. כך כתבו הראשונים. אז אם כן, אנחנו יוצאים מדי חובה מדין הערבות. אז זה הסיבה שאמר כולכם, שמהרגע הזה משה רבנו הודיע לכולם, שאחד, למשל, תוקע בשופר, התורה צפתה אותנו לתקוע בשופר. תקעתם, יום שמחתכם מועדיכם, בשעות שכם, ותקעתם בחצוצרות על עולותיכם, על שפחי שלמכם. איפה מי תוקע? כולם תוקעים? לא יודעים תקיעות. יש תוקע אחד, צוחרים אותו, הוא מוציא אותנו ידי חובה. מאיפה זה מועיל? דין ערבות. כן, אם הוא חייב, הוא יכול להוציא אותי ידי חובה. הוא בגיל 13, פחות יום, לא מוציא, כבר שהוא לא חייב. אני צריך שהוא יהיה בגיל חיוב. אז, זכור, אז אותו הדבר זכור את יום השבת לקדשו. לעשות קידוש, אני יוצא ידי חובה. החזן מתפלל, יוצא אותי ידי חובה. וכן, אז זה הדרך. כל דבר ודבר, ואני שומע רב אומר דברי תורה. אני נקרא שאני עוסק בתורה. איפה נקרא שאני עוסק בתורה? אני לא אומר אחריו מילה מילה. לפעמים לא מספיק אותו, לא מבין אותו, אז שאני מבין. אז עצם זה שהוא מלמד ואני שומע, אני יוצא ידי חובה מדין ערבות. כיוון שהוא יהודי ואני יהודי, אנחנו אחים, אז יש דין ערבות בכל דבר ודבר. לכן אמר כולכם, כלומר, אחד מוציא את הרבים ידי חובה, ובלבד שישמעו אותו. אבל גם מי שלא נמצא עכשיו במוסר ושלא שומע את השם יש לו שכה? אם עכשיו מי שלא נמצא במוסאיו, לא נמצא במוסאיו, והוא בבית שומע אותך דרך הטלפון או הרדיו או כל כלי אחר, אז הוא יוצא ידי חובה. כמובן שאם הוא יהיה פה, יש יותר מצווה, למה ברומעה מדרת מלך, זה משהו אחר, זה עוד קישוט. אבל מצד המצווה עצמה, הוא שומע, הוא יוצא ידי חובה, בלימוד תורה, מקיים והגית בו יומם ולילה, כן, בהחלט. אז אם כן, בכל המצוות זה כך. אותה דבר מקרא מגילה, וכן זה הדרך תיקח לכל האורך של כל השנה. מצוות בלי סוף, חוץ ממצוות פרטיות, מה זה נקרא פרטיות? תלית, תפילין ותפילה. אבל תפילה, אם הוא לא יודע, מועיל או שלא יכול, הוא חולה, לא עליכם, אז הוא מועיל שישמע את השליח ציבור ויצא את החובה. היה לנו פעם אחד בישיבה, בפורת יוסף, לפני אולי למעלה מ-50 שנה, הרבה יותר. בקיצור, היה בחור אחד מסכן, היה עומד בעמידה, הוא לא יודע, היה מחזיק את הסידור, היה כמעט נהיה חור בסידור. הוא הסתכל, ואוי, את הדף הראשון, הדף השני, היה גומר אחרי שעה וחצי את העמידה. יורד בצהריים לאכול, אין כלום, כבר ניקו את חדר האוכל. אז זה נשאר רעב. לא ידעו מה לעשות, בסוף חברים שלו היו חבר'ה מנים, הלכו לרב בן ציון אבא שאול, אמרו לו, מורנו, מה נעשה? הלך, עקב אחריו, קרא אותו, אמר לו, בוא הנה. אתה לא תתפלל, תשמע את ההלכה. אתה לא תתפלל. אתה תעמוד ליד השליח ציבור. תקרא את הסידור ביד, עמידה אתה לא אומר, קורא שהוא
כבד מאוד מאוד. וואי וואי וואי. אומרים, היה יודע, אבל מסכן, היה לו איזה מחסומים. עד שמוציא מילה, וואו, וואו, אומרים בערבית, זה גטל רוח, הנשמה יצאה כבר. אז מה יעשה? אמר לו, אתה לא תגיד כלום, ותשמע, תעמוד ליד שני הציבור, תשמע מילה מילה, כולל מודים אנחנו לך, שכולם אומרים ביחד, אתה תשמע את החזן. תצא ידי חובה משליח ציבור. אמנים, אתה תשמע אותו, תענה, תגיד, אתה יכול להגיד אמן? תגיד אמן, אמר אמן, אמר יופי, אז אמן תגיד, יש מי רבה, מברך וכו', תשמע ממנו, תצא ידי חובה. בזה פתר את הבעיה, זה בעיה חמורה, אותה דבר הוא עשה את זה בשחרית, אותה דבר בשאר תפילות, וכן בערבית, היה צריך לשמוע ממישהו שמשמיע את קולו בעמידה, כדי שהוא יצא ממנו ידי חובה. אז קריאת שמע זה משהו אחר, צריך לקרוא בעצמו ויוצא ידי חובה. אבל אין הכי נראה, לדעבד הוא יכול לצאת ידי חובה בקריאת שמע של מישהו אחר, הוא ישמע ממנו מילה במילה. אין הכי נראה. אז אם כן, זה דין של ערבות. לכן אמר כולכם, עכשיו מובן. אחר כך, הפסוק השני, ראשיכם, אותו פסוק, ראשיכם שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל, כן? מה אמר? תפיכם, אחר כך, הפסוק שאחריו זה כבר, תפיכם נשכם לגרך אשר בשעריך, מחוטב עציך עד שואב ממך. מה למדנו מפה? גם כן את אותה שאלה. כאן תדעו, יש מחלוקת עצומה בין הפוסקים. האם הנשים בכלל ערבות? או לא בכלל ערבות, כי יש מקומות שראינו שאישה היא בכלל ערבות, היא חייבת כמו איש, כמובן במצוות שהיא חייבת בהם, כגון קידוש, הבדלה, תפילה, וכן זה הדרך, קריאת שמע ועוד, אז היא חייבת. השאלה אם היא יכולה לצאת ידי חובה במה שאני אומר או לא, וכן להפך, אם אתה אומר שיש ערבות, אז כמו שבמשנה מובא, שאם אדם לא עליכם הוא לא יכול לקרוא, יש לו איזה בעיה שבקריאה, אז אשתו או ביתו יקראו שהם בגיל מצוות, יקראו והוא ישמע מהם ויצא מהם ידי חובה. האם נשים בכלל הערבות או לא, זו מחלוקת ארוכה. היא התחילה מהראש הראשון שדיבר בנושא, מסרת ברכות, עד אחרון האחרונים. יש דקן ויש דקן, יש כמה שיטות, אני אעשה אותם בקצרה. דעת הראש שיש ערבות, הוא מביא את דברי רבי יצחק הזקן, זה היה הראש בעלי התוספות, רבי רי הזקן, יש שני רי, יש רבי יצחק הרגיל, יש רבי יצחק הזקן. הוא מביא שיטת רבי יצחק הזקן, שהוא אומר שכן היא יוצאת, אבל רק בדברים שהיא חייבת, לא בדברים שהיא לא חייבת. אז כך הוא כתב. והנה רבי יעקב אלפנדרי עליו השלום כותב שיטה אחרת. הוא כותב שרק בחיוב מלא, זאת אומרת לא חיוב שהיא קיבלה עליה, למשל חיוב מלא, מגילה. חיוב מלא, אישה חייבת שגם הם היו באותו הנס, הגדה של פסח. הוא יושב בבית והוא מסכן, לא יכול לקרוא, אשתו קוראת את ההגדה והוא יוצא ידי חובה. וכן מגילת אסתר, הוא בבית, אשתו תקרא את המגילה, או אחותו, או מי שמבנה ביתו, והוא יוצא ידי חובה. אז בזה יוצא ידי חובה, אז בדבר שזה חיוב מלא, בדבר שזה לא חיוב מלא, לא. אותו הדבר קידוש, קידוש אישה חייבת כמו האיש. הרי כל המצוות שייכות לשבת, אין הבדל בין איש לבין אישה. ואין כאן דין של מצוות עשה שהזמן גרמה. אז לכן, אומר רבי יעקב הפנדרי, שכן בדברים שהיא חייבת מלא, מוציאה את האיש ידי חובה כמו האישה. וכן על זה הדרך, האיש מוציא את האישה, האישה מוציאה את האיש. רבי עקיבא איגר, סובר
שרק מצוות שהם חייבות בהם, מצוות שאנשים לא חייבות בהם, זה מעין מה שקראנו, מה שאמרנו את הסברה הקודמת, שרק מצוות שהם חייבות בהם הם יכולות להוציא את האיש ידי חובה, אבל מצוות שהם לא חייבות בהם לא. למשל קריאת הלל, אישה לא חייבת באמירת הלל, אז היא לא מוציאה ידי חובה את האיש, וכן אז זה הדרך. אז זה רק מצוות שחייבים, שהיא חייבת בהם. יש, הנודע ביהודה, יש לו על שולחן ערוך דגול מרבבה. זה הגאות שלו על השולחן ערוך. שם הוא מביא עוד סברה אחרת, והוא מחלק. הוא אומר, איש להוציא את האישה מועיל. אישה להוציא את האיש לא. הוא מנמק שם את הסברה שלו. אז מעניין, הנה ראינו כאן ארבע שיטות בלגבי אם אישה יכולה להוציא את החובה את האיש או לא, וכן להפך. הגאון הרב חידה העריך בזה בברכי יוסף בהלכות קידוש. שם הוא כתב כמה דפים ארוכים על זה בפלפל, גם לגבי קטן, אם הוא יכול להוציא את החובה כשאין מישהו אחר, רק קטן. אם יכול להוציא את החובה בקידוש או לא יכול להוציא את החובה בקידוש, כי הוא חייב רק מדרבנן ולא מדאורייתא, ואם דרבנן יכול להוציא דאורייתא, מתי כן, מתי לא. קיצור, אז יש בזה דיון. לכן בא הפסוק במיוחד ואמר, תפכם נשכם וגרך השם קרב מחנך, מחוטב עציך עד שואב ממך. כולם בכלל הערבות, אבל שם אותם בפסוק בפני עצמו, לומר שדין אחר יש לאישה מאשר לאיש. אבל בוודאי אם היא מקיימת יש לה מצווה. מה אמרת? לגבי התרת נדרים, כשהבעל מפר את נדרי אשתו כגופו, אם יש התרת נדרים והאישה נמצאת, הבעל יכול לשבת בין העשרה או בין השלושה להפר את הנדרים? אין שום בעיה. אבל כגופו, הוא מפר, את מי הוא מפר? אני כגופו. בעל יכול להפר נדרי אשתו, והאישה, אמרתי את זה כבר כמה פעמים, היא בכלל לא חייבת לבוא ולשמוע התרת נדרים. זה אנשים היו עושות מזה רעש גדול, מתי התרה, מתי התרה, לבוא לשמוע. זה מדובר רק לא עלינו באישה אלמנה או רווקה שאין לה בעל וההורים שלה נפטרו, אז באמת היא תבוא ותשמע התרת נדרים. והאמת שמועיל שהיא תמנה שליח ותגיד לו, אתה תעשה לי התרה בשבילי. אני הרבה פונים אליי יום יום, ואיזה כל מיני שאלות, איזה נדרים, אני אומר להם, אל תפחדו, אני בלי נדר, הבטחתי לכמה היום. אני בלי נדר היום, מכוון עליכם. אז נכון להוציא אותם נדרים, כי מספיק גילוי מלטה. זה לא נדר ספציפי שהיא נדרה, או שהיא קיבלה עליה. את זה היא צריכה לבוא בפני שלושה. אבל נדר, על נדרים, אנחנו עושים התרת נדרים, נדרים שנשכחו מאיתנו. ככה אנחנו אומרים בנוסח, תקרא לנו הרב חידה. אז אני מפחד לבוא בראש השנה או ביום הכיפורים עם נדרים איתי, אז מה אני עושה? אני לפני ראש השנה עושה את ההתרה ומוסר מודעה, והכל מסתדר על הצד הטוב ביותר. אז אם כן, איפה? יוצא שכן אני יכול להפר את נדרי האישה, וכן האיש יכול, לכולי עלמא האיש כן יכול. השאלה אם האישה גם יכולה להוציא את החובה את האיש, פה זה יש כמה חילוקים, חילוקים קצת דקים, זה תלוי לסברת מי, נפקא מינה שבדיעבד מועיל. מועיל שאישה תעשה בשביל האיש איזה דבר, אותו דבר בתקיעת שופר. אם הוא לא יכול לתקוע בשופר, והיא יודעת תקיעת שופר, היא גדלה נגיד בבית אביה, שהיה תוקע שנים רבות, והוא תוקע, בן תוקע, בן בנו של תוקע. אז היא יכולה לתקוע. אמנם היא לא חייבת, פה יש בעיה, כאן זה בעיה, כיוון שמעיקר הדין היא לא חייבת, זה מצוות עשה, שהזמן גרמה, אבל כשלית ברירה, אפשר יהיה לסמוך, שאין מישהו אחר. שם צאים באיזה עיר, רק גויים שם, ואין שם אף אחד בחיובה, ורק אשתו איתו. והוא לא יכול לתקוע ויש לו שופר, אז אנחנו נגיד לו
שבשעת הדחק סמוך על התקיעות שלה. סליחה? הוא יברך. הוא יברך, כן. כשאין ברירה, מה יעשה? אז זה ההבדל בין איש לאישה, אבל שתדעו, יש בזה הרבה חילוקים דקים מאוד בכל הפרשה הזאת. אני לא רציתי להרחיב יותר מדי, כי אנחנו כעת בשיעור של דרשה ולא הלכה. עכשיו אמרנו שמשפט אומות העולם זה בלילה, לכן אמר אתם ניצבים היום, שישראל היום עסוקים במצוות, בפרט ביום ראש השנה, כל היום כולו. אומר הרב מעם לועז, ביעקב קולי עליו השלום, זכותו תגן עלינו. אנחנו צריכים הרבה זכויות בימים האלה, שהצטרפו כל הצדיקים, שאנחנו מזכירים אותם, ואומרים דברי תורה משמם, כדי שיתפללו עלינו בראש השנה, שיהיה לנו תחיל שנה וברכותיה, די לצרות של עם ישראל. אז רבי יעקב קולי כותב, מעשה היה, שמלך הזמין בובות. האמת, שאגיד לכם את האמת, כל המלכים מזמינים בובות. עכשיו אין לנו ממשלה של בובות, שהרבה אנשים, אני לא יודע, תשאל מישהו מי זה שר התיירות, לא יודע. שחד שר המים, אתה יודע? שר החשמל. כל אחד שר איזה משהו. אז הוא הזמין, זה בובות. בובות מושכים אותם בחוטים. העיקר מקבלים מזכורת, יש להם לשכה, מבסוטים מהחיים, בסדר. אז מלך הזמין פעם אחת, עשה איזה 25 שנה, חצי עובד, למלכות שלו, והזמין אצל איזה אומן גדול, מפורסם, שיעשה בובות מכל השרים שלו, ממש. וישים את זה על במה, וכל השרים בשורה ככה עומדים, אפילו מראים הדד, והוא גם כן אמר גם אותו, ישימו באמצע, במרכז, והם ישימו אותו. כך מביא רבי יעקב קולי. אומר, מה עשה זה האומן? לא היה לו מספיק חומר לעשות, אז את כל הבובות עשה משעבה. כמו מוזיאון השעבה. אבל אני לא הייתי שם אף פעם, ברוך השם. אבל מוזיאון השעבה, אני מתאר לי ששם יש מזגן כל הזמן עובד, ביום ובלילה. אז זה אותה טמפרטורה. אבל שם שמו את זה בחוץ, היה מקום חם. ואיך זה נקרא היום? במרחב הציבורי, שלא ידבקו אחד מהשני. ועשה את הצורות של כל הבובות, כל השרים. והיה כתוב על כל אחד, איזה שר זה, מה הוא, זה. ואחר כך, והמלך, הוא עשה אותו באמצע, אבל המלך הוא עשה אותו מברונזה, מתכת. והמלך באמצע, וקומה גבוהה, הבמה עוד יותר מוגבעת. והנה, אלה עמדו כל השרים שם, והגיע פתאום, פתאום יצא חמסין, חום כבד מאוד, איך אומרים? חום קיצון, נהיה גם חום קיצון. אז חום קיצון מאוד, וחם השמש, ונמס. כל השרים נמסו והפכו להיות גוש שעבה אחד גדול. אבל המלך נשאר לבדו, עדיין ניצב כמו שצריך, והכל היה כמו שזה, כמו כבוד מלך ממש, ולא קרה איתו כלום. אומר נמסו כולם, אומר אותו הדבר עם ישראל ואומות העולם. אמר לנו הקדוש ברוך הוא, אתם ניצבים היום את אומות העולם אני דן בלב ראש השנה. לב ראש השנה אנחנו מתפללים בית הכנסת והם נידונים. אנחנו הולכים הביתה, עושים קידוש של ראש השנה ושבת, והם, אני יודע איפה שהם נמצאים, שלחו לכל הרוחות. אחר כך אנחנו עושים סימנים, יהי רצון וכו'. אומות העולם אין להם לא סימנים ולא כלום, אפילו תסמינים. בקיצור, ראש השנה ו... לא, ראש השנה, היום הראשון של ראש השנה זה שבת גמור. היום השני זה יום טוב. כן, אחרי אתה צריכה אישה להדליק
את הנרות בלילה השנייה להעביר מאש לאש. אז צריך להכין מראש, מלפני שבת, איזה נר שדולק 48 שעות, וזה יישאר דולק, וממנו היא תעביר אש לאש. אז זה ההבדל בין יום ראש השנה ליום יום שבת. עכשיו, המלך הזה, אז מה אמרנו, אומות העולם, איפה הם אומות העולם? אז הם נידונים בלילה. ואז מתעורר, נהיה בוקר, וראש השנה חם, בפרט פה במזרח התיכון, האקלים חם, אז הם נמסים, לא נשאר מהם כלום. נמוגו, כל יושבי חנען. ועל ישראל אנחנו מלך, לכן אמר אתם ניצבים, אנחנו בחינת מלך, והמלך הוא עשוי מברונזה, עשוי ממתכת. המתכת לא נמסה בחום. לכן אנחנו, אמר לנו משה רבנו, אתם ניצבים היום. עוד דבר אחד, יש בזוהר הקדוש, אומר על פסולי המוקדשים. ידוע שבית המקדש, הכהן שהיה מקריב קורבן, העבודה הכי קשה שלהם הייתה בחגים, כיוון שהיו באים עולי רגלים. ובעולי רגלים כתוב, ולא יראו פני רקם, שלוש רגלים תחוק לי בשנה. אז היו מביאים איתם שלמי חגיגה וקורבנות עולה, והיו מביאים קורבנות נדבה, כל מיני. והכהן היה צריך לדעת, זה עולה, זה שלמים, כמו שכתוב באיזו מקומה, נשמה רשימה. זה ליום ולילה, זה ליום, זה על שני ימים ולילה אחד. כל אחד צריך לדעת למה ולשם מה, וכשהוא שוחט את הקורבן, צריך לדעת, זה לשם שלמים, זה לשם עולה, זה לשם נדבה, זה לשם חטאת, וכן זה הדרך. אז הכהנים היה להם הרבה עבודה. היו עובדים קשה, בעיקר בימים של החגים. אז הזוהר אומר, ידוע שבגמרא במסרת דבחים מובא, שלפעמים היה קורה שהכהן טעה, והוא הקריב קורבן, זה היה לשם עולה, והוא התכוון שלמים. פתאום אומר לו החבר שלו, אחראי עליו, לא, זה עולה. אז מה דין הקורבן? פסולי המוקדשים. כך הגמרא מביאה. פסולי המוקדשים, היה מקום מיוחד ששם היו שמים את כל הקורבנות שנפסלו, שורפים אותם. עכשיו אומר הזוהר אותו דבר, תפילה היום, תפילה שאנחנו מתפללים, שחרית, מנחה, ערבית כל יום. שם זה תפילת שחרית, זה תפילת מנחה, תפילת ערבית. לפעמים האדם מתפלל ערבית שתיים או שחרית שתיים, וכן זה הדרך, כשהוא הפסיד את התפילה שלפני כן. אי אפשר להעביר ממקום למקום, רק הסמוך אליה. למשל, הוא לא התפלל שחרית, אז מנחה יש לו שתיים. לא התפלל מנחה, עבר הזמן, יש לו ערבית שתיים. לא התפלל ערבית, יש לו שחרית שתיים. אבל הוא לא יכול, למשל בשחרית, להתפלל גם בשביל מנחה של אתמול. זה כבר עבר זמנו, בטל קורבנו. אז אומר הזוהר, מה עם התפילות? גם בתפילה קורה שאדם מתפלל, ובאמצע התפילה, בעמידה, באים לו כל מיני מחשבות, כל מיני דברים אחרים. אז תפילה נפסלת. אומר מה קורה איתה, אומר רבי שמעון בר יוחאי, יש מקום למעלה גניזה שגונזים את כל התפילות שנפסלות, והתפילות האלה בראש השנה וביום הכיפורים, כשאתה מתפלל, אז בתפילת ערבית, את כל תפילות ערבית של השנה שהיו פסולים, אם אתה תכוון כעת בתפילה הזאת, וכולם מכוונים כי מתרגשים ביום ראש השנה, אז אתה מעלה איתך לא רק את התפילה של היום, אלא כל התפילות שנפסלו. ולא רק של השנה האחרונה, גם כל השנים שעברו. ולא רק השנים שעברו, גם השנים מיום, מזמן אדם הראשון ועד ימינו אלה. ולכן יש לנו תפילה, תראה במחזור, שהתפסנו את התפילה הזאת ברוך השם. שם הריבונו של עולם, עבר אנחנו ולא בינת אדם לנו. וכן, ואחר כך אנחנו מבקשים שם, וגם התפילות
אשר בשאר ימות השנה נדחו בעוונותינו, הם היעלו היום לרצון לפניך, יחד עם התפילות של כל עמך ישראל. עכשיו לא לבד, אנחנו צריכים להיות ביחד. ויחד כל התפילות עולות ונתקנות. אז מאיפה המקור של התפילה הזאת? מדברי הזוהר. הזוהר אומר שאפשר את התפילות שנפסלו לתקן אותן ביום ראש השנה. לכן אמר, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוהיכם. זו הסיבה, ידוע בבבל, היו לפני 380 שנה, שנת תף. שנת תף, היו שם גדולי ישראל, והנה בר מינן הייתה מגפת חולרה, תף א', תף ב', תף ג', ומתו במשך 3 שנים כל הדיינים והראשי ישיבות שהיו שם, לא עלינו. אחד הדביק את השני ומתו. עד שהיו צעירים, אבל לא היה תלמיד חכם אחד גדול שהוא יכול להטיל את מרותו על כל הציבור. מה עשו? ראשי הקהל פנו לחלב וביקשו, חלב הייתה אז עיר גדולה לאלוהים ושם לא היה החולרה, והזמינו את הגאון הרב צדקה חוצן, בעל הספר צדקה ומשפט. הוא הגיע לבבל, ואז הוא היה בגיל 40-41, כוחו במותניו, תקיף היה, והוא אמר להם שיקבלו אותו כדיין מומחה, כיוון שבינתיים אין לו בית דין שלם, הרכב מלא, עד שהוכשרו שאר הדיינים, ואז ישבו איתו לדין. אז הוא בא, והנה רואה, הדבר הראשון שהוא תיקן, בראש השנה. בראש השנה, הוא רואה, אלה העיראקים, אוהבים להתפלל מוקדם, והם גם אחד מתווכח עם השני. השאלה הראשונה שהוא פוגש אותו בימים נוראים או בסוכות, ווינסלט, איפה התפללת? בשעה גמרת? אתה גמרת ב8:30, אני גמרתי ב8. הוא אומר לו, מה, אני גמרתי 7:30. איך זה, מה? ניסים, נפלאות, איך היה? אלא הם מתפללים, הם מתפללים מניין של תרח. מתפללים כבר בעלות השחר, באים, הללויות, אומרים עוד לפני זמן ציצית ותפילין. מגיעים, משתבח, נשמת כל חי, לפני הקדיש, עושים הפסקה, לוקחים את הטלית, מברכים עליה להתעטף בציצית, מתעטפים, ועדיין חושך אפלה. גם פה בירושלים זה ככה היה, אני זוכר אותם שהיו באים לפה, פעם ראיתי והתאמרתי, שאלתי את אבא שלי, מה הוא קורה פה? אמר לי, סקיט, סקיט, אל דבר, שקט. זה אלה, הם ככה, מה לעשות להם? התרגלו מחוץ לארץ, התפללים מוקדם. שם פנים מוקדם, מה יש להם? לאן הם מערים? לא יודע. רוצים לגמור את התפילה. גומרים את התפילה, אחר כך, יאללה מהר, תקע שופר, יאללה, גם אפילו הפיוטים היו עושים את זה במנגינות קלות, ככה, קצב מהיר, גומרים את התפילה, ואז הולכים הביתה, עושים קידוש, ולא עושים סעודה. היו הולכים כולם, אומרים, שיהיה להם שנה טובה, אנחנו נשחק בקוביה. לוקחים קוביות, יושבים שם כמו שיש עד לפני כמה זמן, לא יודע מה המצב היום, באור יהודה, ברמלה, ברמת גן, בעוד מקומות, שם יושבים. גם בחדרה יש שם, היה אזור של זהו. אז היו יושבים שם ומשחקים על הטאולה. טאולה, יש לו 6 בש, הוא דמקה, וזה שחמט לא בשבילם. אבל היו משחקים כל מיני משחקים. ומה היה אומר? יא נסיב, יא נסיב. לפני שהיה זה. נסיב זה מזל. יא מזל, יא מזל, שיהיה לו מזל טוב השנה. הוא היה מרוויח, הוא היה מנצח. או, הנה הוא יצא לו שנה הכי מוצלחה. וככה היה. בא חכם צדקה חוצן, רואה איפה קוראים בתי הכנסת. והם התרוקנו. הוא הלך להסתובב שם, היה מלא בתי כנסת שם. מעלה מ-60 בתי כנסת. הלכה, התרוקנו, איפה הם? אמרו לו, אלה הולכים להתפלל במוקדם, מניין של תרח. זה, אולי אפילו אביו של תרח, עוד במתושלח או שט, אני יודע מה. אמר, מה זה?
מה עשה? עכשיו רצה שהם יתפללו כמו בני אדם ויתפללו עם כולם. אמר להם, טוב, אין דבר, אתם רוצים להתפלל מוקדם, פנו מוקדם. אבל הם משחקים, תזהרו, בסכנה. ביום הזה דנים את ישראל. אז מה צריך לעשות? הוא אומר, תדעו, אז הוא ידע שהוא לא יכול להפחיד אותם רק במתים. הם שומעים מתים מפחדים. אמר להם, למייתי, המתים, דנים אותם. חלום בלחפס, שמים אותם שם בצוהר, שמים אותם בזה, מה כן? הוא, מוכו לבוק, סדוקק, אבל הוא כן, תזהר. אז היה, אמר להם, אז מה עושים? אמרו לו, אז מה נעשה עם המתים? אמר, אתם יכולים לתקן אותם, איך לתקן אותם? אמר להם, תבואו כולכם לבית הכנסת, תעשו סעודה בבוקר, כמו בן אדם, אתם רוצים, תאכלו. מה הם קוראים לזה? עורוק. עורוק זה דאטקס כזה, תאכלו וסעודה, אחר כך בצהריים תאכלו בשר. ותבואו לבית הכנסת, תקראו כל ספר התהילים, תהילים שלם, יום ראשון. וביום השני גם תהילים, אבל יום הראשון הרבה פעמים כמו השנה יוצא בשבת. אז זה קשה, יש באמצע המנחה וזה, אז אחרי התהילים תקראו גם הדרה זוטה. אמר, וזה למייתי, המתים ישמחו, איזה מתנות אתם שולחים להם לשלוח מנות, משהו, משהו. שמח אותם אלה שאמרו, מתים, וואו. יאללה, מהר, כולם, כל אחד מביא גם את החבר שלו, גם מי שלא היה בא להתפלל, מביא אותו. ואז היו יושבים בתי הכנסת מלאים, וככה המנהג המשיך, יום ראשון קוראים הדרה זוטה, אחרי התהילים, זה לוקח בערך פחות משעה, ויום שני קוראים הדרה רבה, זה שעה וחצי, לפעמים קצת יותר, לפעמים פחות, תלוי בקצב. אז היו קוראים, וככה הוא תיקן להם, ועד היום המנהג הזה נשאר, ואשרה ואשרה חלקו, תראה, צדיק גזר, אחר כך בעוונות הרבים, אחרי כמה שנים, גם הוא נספה במגפת חולרה, עוד פעם הייתה מגפה, לא תבוא ולא תהיה. והלך, וגם הבנים שלו נפטרו, אבל יצאו לו ממנו משפחת צדקה של היום, הם צאצאים שלו. כל זה היה לפני 380 שנה. אז כך, מכאן למדנו כמה אדם צריך לשמור בימים האלה שהם ימים נוראים. עוד התוספות כתבו שצריך להיזהר ביום ראש השנה, שאז האדם נידון. ומתי? בשעת התפילה והתקיעות. אבל יש מעשה היה ברוסיה. ברוסיה היה צנזור. אתם רואים הרבה פעמים במראה או בדברי חז"ל, יש שם עקום, עקום, עקום. מה זה עקום? עובד כוכבים ומזלות. היה צנזור, היה אחד יהודי רשע, כנראה מהמפלגה הידועה, לא אזכיר אותה. זה, היהודי הזה, קראו לו שם רשעים ירקב, ישראל לנדוי. ישראל לנדוי הזה היה בקי גדול בכל התלמוד. ידע, למד תלמוד בבלי, תלמוד ירושלמי, מדרשים, הרמב״ם, פוסקים, על הימין ועל שמאל, והיה בקי בכולם. אבל הוא היה רשע, מעשיו לא היו טובים, והלך. ועבד אצל הגויים, אצל הממשלה התחילה הקומוניסטית אז, לפני בערך 100 שנה. התחילה 100 שנה, כבר היה מהפכת לנין, נמח שמו וזכרו, שחקו עצמותה בגיהנם, הוא ותלמידיו ותלמידי תלמידיו. ושמה הוא היה מצנזר את כל, אז זה היה התפקיד שלו. אז כל מקום שכתוב גוי, היה כותב עקום, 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 עקום. הוא היה עקום, אז הוא כתב עקום. קיצור, גם תראה בשולחן ערוך, אנחנו לומדים בשולחן ערוך, כשאני לומד עם הציבור, אני אומר להם, לא, אל תקרא, יש שם א' יוד, אין או יהודי. תגיד גוי! שיזכרו, זה גוי. זה לא אין או יהודי, זה הצנזורה עשתה. היום הצנזור כתב אי, אין או יהודי. ועד כדי כך היה טמבל לפעמים, היה יוצא לו טעויות, אז למשל, יוצאת בפאה נוכרית, אז היה מוחק את זה, פאת עקום. עכשיו באו הפוסקים אחריו ולא הבינו מה פאת עקום פה. מה עושה פה פאת עקום, פאה של גוי?
סבור את כל המילים שהיה כתוב נוכרי או נוכרית או גוי, היה עושה את זה עקום, עובד כוכבים ומזלות. אז בקיצור, ככה היה איתו. זה הרשע הזה, יום אחד הלך בדרך, פגש, אז היה ראש הרבנים ברוסיה, בליטא, היה גאון גדול, רבי יצחק אלחנן ספקטור. רבי יצחק אלחנן הוא מהמייסדים של אגודת ישראל באז, לפני שהיה מפלגות והיה כל מיני זה, הקימו תנועה חזקה שהתאחדו כל היהודים במזרח אירופה, מערב אירופה וברוסיה יחד, ועשו כנס לחזק את היהדות וחזק אותה. עכשיו זה רבי יצחק אלחנן היה צדיק, היה הולך יום אחד בדרך, פגש אותו זה לנדוי הזה הרשע, אומר לו הרב, למה הם שונאים אותו? אמר לו, מה יש, מה רצית? אתה הולך להלשין אצל הגויים על ישראל, אתה משתף פעולה, משתף, מה אתה מתלונן? אמר לו, לא, אבל אני, תראה, אני בקי בכל התורה כולה, כמוך, כמו כל גדולי ישראל, תביא גדולי ישראל יכול להתחרות איתם, אני לא פחות מהם. אז מה אם אני הולך לבוש ככה, הוא לבוש היה כמו נוצרי, ותספורת משונה והכל, אתם יודעים. אז אמר לו רבי יצחק אלחנן, בדיוק מה שאתה אמרת כתוב בפרשה שלנו, פרשה שלנו, פרשת ניצבים, אחרי שלישי, פרק תזן, ותראו את שיקוציהם ואת גלוליהם, עץ ואבן, כסף וזהב אשר עמהם. זאת אומרת, התורה מזהירה, משה רבנו כבר ידע שיבוא לנדוי והוא יראה את השיקוצים של הגויים והגילולים שלהם וילך אחרי הכסף והזהב. פנש בכם איש או אישה או משפחה או שבט אשר לבבו פונה היום מאים אדוני אלוהינו ללכת לעבוד את אלוהי הגויים ההם. פנש בכם שורש פורה ראש ונענה. אגב, הוא דרש שורש, שורש, פורה ראש ולענה, ראשי תיבות שופר. אז על ידי השופר מסלק את כל המחשבות הזרות, את כל האמונות התפלות, את כל הבלבולים שיש לאדם במוח, אין כמו תקיעת שופר. הוא ממשיך, והיה בשמעו את דברי העלה הזאת, התברך בלבבו למור, שלום יהיה לי, למה הוא לומד תורה, למען שפות הרבה את הצמאה, לא יובה אדוני סלוח לו, כך הוא צעק עליו באמצע הרחוב, כי אז ישן אף אדוני וקינתו באיש ההוא, ורבצה בו כל העלה הכתובה בספר הזה. ידידיה, אתה שומע? כן, תכתוב את הפסוק הזה. ומחה אדוני את שמו מתחת השמיים, והבדלו אדוני לרעה מכל שבטי ישראל. אבל הפסוק שאחר כך, כף א', ואמר הדור האחרון, כך אמר לו רבי יצחק אלחנן, ביניכם אשר יקום מאחריכם. אמר לו, מה יהיה עם הילדים שלו? איזה ילדים הוא מגדל? והנוכרי אשר יבוא מארץ רחוקה, וראו את מכות הארץ ההיא ואת החלואיה, אשר חיבלה אדוני בה, גופרית ומלח, שרפה כל ארצה, לא תזרע ולא תצמיח, ולענה בה כל עשב, כמהפכה צדום ועמורה וכו'. וכך היה, כמו שאמר לו רבי יצחק אלחנן, סופו של האיש הזה הלך להשתמד וכל הזרע שלו נשארו, נהיו גויים קומוניסטים שרופים לגמרי. אז אם תמצא איזה קומוניסט היום, תדע שהוא מצאצאיו של לנדוי, תחפש בשורשים ותמצא, תעשה אילן יוחסין. אז זה אומר, מכאן אדם ילמד כמה צריך לעבוד את השם ולהיות דבוק בקדוש ברוך הוא. אומר אחרי זה, יש גמרא במסכת חגיגה, גמרא במסכת חגיגה בדף ג', הגמרא אומרת, כתוב שמה, בוא, בפרשת הילך אני כעת, הקהל את העם, האנשים והנשים והטף, למען ישמעו ולמען ילמדו. הגמרא אומרת, הקהל את העם, אז היה פרשת הקהל, פעמיים בשבע שנים היו מתכנסים בבית המקדש, והיה המלך בעצמו לוקח ספר תורה וקורא את הפרשה הזאת, זה נקרא פרשת הקהל, זה מצווה, זה בוילך בפסוק י' ב', למען ישמעו מה ילמדו. הגמרא שואלת, טוב,
אנשים באים ללמוד, נשים באים לשמוע. טף, למה באים? מה אתה מביא תינוקות? מביא תינוקות בעריסה. שבא הגמרא ליתן שכר נביאיהם. שאלו על הגמרא הזאת שתי קושיה. אז הוא ישאיר אותם בבית לבד, יבואו כולם לבית המקדש, והתינוקות לא. חייבים, אישה עכשיו ילדה לפני כמה חודשים, מביאה איתה את התינוק, כי התורה מצווה על כולם להגיע. אז כולם היו מגיעים. אז מה ניתן שכר לנביאיהם? מה זה טף למה באים? הם באים כי אין להם מי שיקח אותם, אין להם מי שישמור עליהם. אז הוא אומר, לא, אמר, ניתן שכר לנביאיהם, יהיה לו מצווה על זה שהוא מביא. וכדי להסביר את זה קצת, אני אספר לכם, אני הכרתי בילדותי את הגאון הרב מבריסק, עליו השלום. הוא היה ענק שבענקים. הוא היה השליט על כל היהדות החרדית, וכנגדו היה, אחריו היה, בבני ברק היה חזון איש. אבל הרב העיקרי שלנו פה היה רבי יצחק זאב, קראו לו ולבל, יצחק זאב סלובייצ'יק. היום שיחיה הבן שלו כבר קרוב ל-100, השם יאריך ימיו, בן יחיד נשאר, 7 בנים, עם דוד משולם, השם ישלח לו רפואה שלמה. הוא היה פה פעם, עשינו כנס התעוררות והוא הגיע, אבל ישב שם בפינה ליד התה, שם, בשקט. כן, אני ראיתי אותו, פגשתי אותו. קיצור, אז הוא, עליו השלום, היו לו בנים, כולם תלמידי חכמים גאונים. ברוך השם, גם צאצאיו, נכדיו וניניו, כולם גדולי העולם, גדולים בתורה. אז בקיצור, הייתה אשתו מכינה מרק לילדים, לכל אחד. אז הוא מה היה עושה? היה אומר, רפאל, היה לו בן רפאל, רפאל, תאכל את המרק. בסדר, אני אוכל. היה צועק על השני, היה לו את כל הבנים שם, שכחתי כעת את שמם, זה היו, כל אחד תאכל. אז יום אחד אשתו אומרת לו, למה אתה כל הזמן שאני מגישה להם אוכל, אתה צועק להם תאכלו? הם אוכלים, הם רעבים. אמר להם, לא, אני רוצה שיהיה להם מצוות כיבוד אביהם. בלי שאני אגיד, הם יקיימו מצווה שהם אוכלים. אז הם מקיימים את הגוף כדי לעבוד את השם, יש בזה עבודת השם, בכל דרכיך, דיו. אבל אם אני אבא אומר לו והוא מקיים, אז הוא הרוויח עוד מצוות עשה מהתורה. אז הוא בכוונה היה עושה, היה מחפש עוד מצוות כדי לתת להם איזה. פעם שאלו אותו על סגולות, הוא אמר, אני מכיר רק סגולה אחת, שאם האישה הכינה מרק והמרק חם, תחכה 5 דקות, תוכל לאכול את המרק. אמר, זה הסגולה היחידה שאני יודע, יותר מזה אני לא מתעסק עם סגולות. אז הוא על זה גם כאן, שלתת שכר לנביאיהם, הם בין כה יביאו את הילדים, אבל התורה רוצה שהם ירוויחו עוד מצווה, לכן ניתן שכר לנביאיהם. לפי זה, ביארו הגאון חידאים ביאר, רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. מה העניין? לפיכך הרבה להם, רצה לזכות, לפיכך. אומר, ודאי, הקדוש ברוך הוא נתן לנו הרבה מצוות, תרי"ג מצוות, אתה יכול לעשות מצוות בלי סוף. אתה יכול ללכת לשבת איפה שעוברים זקנים וכל רגע לקום מפני הזקן. קיים מצוות עושה מפני שיבה תקום והדרת פני זקן. אתה יושב שומע דברי תורה, כל הגה והגה, לא מילה, הגה. אמרת שמה, שתי מצוות עשית, שין, שמה, ישראל, הלו, ישראל, עוד 3. וכן, שם השם. ועל זה הדרך. ככה אתה יכול לספור כמה מצוות עשה אתה מקיים. וגם כשאתה שומע דברי תורה היינו אך, שומע כעונה. אז רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, שאנחנו יהיה לנו הרבה מצוות ברשימה. לפיכך הרבה להם תורה המצוות שלנו. עשה לנו הרבה מצוות, ולמצוות האלה יש הלכות, ויש פרטים, וסעיפים, ותתי סעיפים, וכל מיני פרטים. ועל כל דבר ודבר אתה מקיים מצווה.
אז כך בא להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ מעצית כל הגדית תורה ויעדים. אז על ידי זה, אומר אותו הדבר בלא תעשה. בלא תעשה, יש במצוות עשה, למשל אכילת מצה, יש אדם שהמצה אצלו טעימה מאוד, זה עשו מקמח מלא, וזה עם מצה טריה, זה תענוג לאכול את זה. אז הוא נהנה, אבל בכל זאת התורה צוותה, בערב תאכילו מצות, הוא נגיד באמצע הפסח, אין לו מה לאכול, הוא רעב, הוא צריך לאכול, נאלץ לאכול מצה, חמץ אסור. אז הוא מקיים מצוות עשה, מקיים, כל פעם. אמנם מצוות עשה יקרה בליל פסח, כזית ליל פסח, אבל הוא מקיים מצוות שהחכמים תקנו לנו. וכן על זה הדרך. אז הוא מקיים את כל אלה, אותו הדבר, למשל בשבת. הוא בא, הוא אוהב בשר, הוא אוהב ממולאים, הוא אוהב דגים, הוא אוהב אני לא יודע מה, כל מיני מאכלים. עושים לו את המאכלים. והוא מתאפק, הוא לא אוכל את זה בחול, הוא אוכל את זה רק בשבת. והוא בא בשבת ואוכל, הוא מקיים וקראת על השבת עונג, זה עונג שבת. אז לכן הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו וקראת על השבת עונג. תכבד את השבת גם בבגדים מיוחדים, גם תאכל מאכל מיוחד, גם תהנה ויהיה לך מצווה. זה לכן אמר, עכשיו מובן שקיים תורה ומצוות. יש עוד דבר אחד במסכת חגיגה, נזכיר לכם אותו, בדף ג' שם הגמרא מביאה שהיו שני תנאים, רבי יוחנן בן ברוקה ורבי אלעזר בן שמוע, הלכו בחג לבקר לקבל את פני רבם, רבי יוסי. הוא היה גר אז בעיר פקיעין, פקיעין של היום. שקעתי. אז הוא הגיע לעיר, הגיעו לעיר פקיעין, נכנסו אצל רבי יוסי. נכנסו אצל רבי יוסי, שאל אותם, מה החידוש בבית המדרש? מה שמעתם? תגידו לי איזה דברי תורה. אמרו לו, רבנו, אנחנו נגיד לך, ממך אנו שותים, ולחמך אנחנו אוכלים, תורתך אנחנו לומדים, אנחנו נגיד לך תורה? אמר להם, אפילו אחי, אין בית המדרש בלא חידוש. מוכרח ששמעתם היום איזה חידוש. אז עמדו ואמרו לו את ההלכה הזאת, שדרשו בגמרא, תף למה באים, ניתן שכר למביאיהם. ואז באותה שעה שמח, תשמע מה הוא אמר, תשמע מה הייתה התגובה שלו. כזו מרגלית טובה הייתה בידכם, אלה המילים, מרגלית טובה. וביקשתם לעבדה ממני, שאלו מה מרגלית טובה, זה דבר ידוע, זה שכר למביאיהם. מה הוא רצה להגיד בזה, מרגלית טובה? אלא ידוע רבי יהושע, מי זה סתם רבי יהושע בגמרא, זה רבי יהושע בן חנניה. רבי נוחם בן זכאי שהוא היה הרב שלהם, מה הוא אמר עליו? מה הוא אמר על רבי יהושע? אשרי יולדתו. שמה אמא שלו הייתה הרה והייתה באה לבית הכנסת שהוא בבטן נשמע דברי תורה. אחר כך אמא שלו אמרה שמה. תשתקו שם, נעשה לכם מטרה. אחר כך נולד, תמבע אותו בעריסה ושמה אותו בעזרת נשים ולא היה צורך, לא היה מרעיש. אז היה זה, אז אשרי ילדתו. אז הוא כל הזמן אמר אשרי ילדתו, פשט שאמא שלו הביאה אותו לבית המדרש והוא זכה שהוא גדל ושמע דברי תורה. אבל כששמע את הדרשה הזאת שאמר החכם ליתן שכר למביאיהם, אמר להם זה מרגלית טובה. עכשיו הבנתי, מה הבנתי? אומר רבנו עובדיה מברטנור השם שהוא אמר להם שאני עכשיו יודע שהאימא שלי גם היא קיבלה שכר שהיא עשתה אותי חכם. זאת אומרת, לא רק שאני למדתי תורה, ולא רק, ידידיה, הכל בסדר, שב רגע. לא רק שאני למדתי תורה, ולא רק שהיא הביאה אותי לשם, אלא עצם זה שהביאה אותי, היא גרמה לי, עכשיו הבנתי מה זה אשרי יולדתו, לא סתם.
אז אומרים על כל אחד אשרי יולדתו. גם אדם שהוא, אני יודע מה, נהיה עשיר, נהיה חכם, נהיה פרופסור, אז אשרי האמא שגידלה בן כזה, או אחד בעל מצוות ומעשים טובים, אז אשרי האמא. אבל כאן, מה זה אשרי יולדתו? אומר, לא, אשרי יולדתו, שהיא קיימה מצווה שהביאה אותו, ואז יש לה מצווה גם בפני עצמה, בעצם זה שהביאה אותו. אחר אמר להם, מרגלית טובה הייתה בידיכם ואתם זה. ואותו דבר אומר לפי זה משה רבנו, מה שכתוב אצלו. והביטו אחרי משה עד באוהלה. יש שני פירושים בגמרא. פירוש אחד לגנאי, היו מסתכלים עליו עד שנכנס לאוהל. פירוש אחד לשבח. היו אומרים, אשרי האישה שילדה את משה רבנו, איזה זכות. מעכשיו זה מובן. אשרי יולדתו, ליתן שכר לנביאיהם, זה השכר של האמא שהיא מביאה את הילד לבית המדרש, שולחת אותו לבית הכנסת, והיא שולחת אותו לתלמוד תורה, והיא לא אומרת, הוא קטן, מסכן, הוא זה שילך ללמד בית ספר, מה יצא ממנו? לא. היא מוסרת אותו בידי השם יתברך, שהוא ילמד תורה ויגדל ויתפלל. אז אשרי יולדתו, זה הייתה אמו של משה רבנו. מיום שהוא נולד, היא הקדישה אותו לתורה. אז לכן הביטו אחרי משה, מה זה אחרי משה? מי הביאה, איזה אישה ילדה את האיש הזה, משה רבנו? איזה זכות יש לה, זו יוכבת, יוכבת הצדקת. אשרי יולדתו, שהיא יש לה שכר, שהיא עשתה אותו בגללה, הוא נהיה כזה גדול בתורה. אז השם יזכה אותנו, שהבנים ובני הבנים כולם יהיו עוסקים בתורה במצוות, תכתבו ותחתמו בספר חיים טובים. סיני, סיני לא נקרא, הרי שבחבורה ממנו תצא תורה, אדוננו בר יוחאי. זה חותך? מקווה. צ'ק, צ'ק. אתה, נכון? רגע. תנחים בשם. כך. אה, יש לך אחד. רגע. יש לך שלוש, מה? הוא גם שלוש, אתה שלוש ושלוש. אני שתיים, מה? נו, לא, לא, לא. פדיון, פדיון כפרות, לפי החשבון שעשינו, זה פדיון נפש, כן, פדיון נפש זה פדיון כפרות. זה 4 גרם כסף. אז זה לא כמו שאמרנו 26 גרם, 26 גרם זה מחצית השקל.